אני עודד אילת, בן 62, נשוי לרונית אילת, פלוס 4 ילדים. נולדתי בקיבוץ מעוז חיים, גדלתי שם, הגענו לראש פינה לפני 26 שנה. במקצועי אני רואה חשבון וכלכלן, יש לי משרד בראש פינה, משרד עצמאי. אני חושב שאנשים בגילי ובמעמדי צריכים לתרום כמה שהם יכולים לנושא של החיים הציבוריים בראש פינה. דובר רבות כבר בראש פינה על העניין במהלך הבחירות והקמפיין, על העצמאות הכלכלית ועל הקניונים. אני חושב שזה דבר נהדר. אני חושב שהיום משהו כמו בערך שליש מתושבי ראש פינה מתפרנסים מתיירות. אני לא רואה איך הם היו יכולים להתפרנס פה כמו שצריך בלי כל נושא הקניונים. אני חושב שהוא גם נותן הרבה אפשרויות לתעסוקה, בעיקר לחבר'ה צעירים באופן זמני. והנושא הזה חשוב בגלל שנראה לי שאחד הדברים החשובים לראש פינה זה ליצור מצב שחבר'ה צעירים יוכלו לבוא לחיות בראש פינה. נראה לי שאם לא יהיה להם פה אפשרות לתעסוקה ואם לא יהיה להם אפשרות קצת לעשות פה כיף, לא רואה אותם למען צריכים לחזור לראש פינה. נוכחתי בכל השנים שלי עם אביות במועצה וגם לפני זה כיושב ראש הנהלת המתנ"ס, שכל תוכנית רצינית שהובאה בפניו עם הסברים ומה החשיבות שלה ואיך הולכים לעשות אותה, זכתה גם לגיבוי וגם לתקצוב. נראה לי שגם להיות ילד, גם בוגר וגם מתבגר בראש פינה היום זה כיף. כמובן שאתם מבינים שאני אשמח מאוד אם תמשיכו לתת לנו את התמיכה. נראה לי שאנחנו באמצע העשייה, הוכחנו את עצמנו. לכל העוסקים במלאכה כיום יש עדיין את הדרייב ואת מה שצריך כדי להמשיך, ונראה לי שחשוב למועצה דווקא לנצל את הניסיון וההישגים שהושגו ולהמשיך את זה הלאה.